שהוא דרך החושים, זה לא כאילו כמו נגיד, אין לי יד, אתה מבין? זה היה, זה באופן יחסי אני מרגיש שאין לי כוח. אבל באופן יחסי, באופן יחסי למטרות, לרצונות. ולפעמים אם אתה נכנס למוד מסוים, לחשיבה מסוימת, אז אתה פתאום לא עייף. הרבה פעמים נגיד בינם משעמם לו, הוא נרדם משיימום, הוא מרגיש עייפות. עייף. אבל מה באמת, הוא היה עייף? הוא לא עייף, פשוט שיימם לו. נגיד ביום חופש נגיד, אתה פתאום נגיד ישן 10 שעות, ואתה קם בבוקר ואתה עדיין לא בא לך לישון עוד. אבל אתה לא עייף אובייקטיבית. פשוט... זה לא גדולה. כן, לפעמים העייפות היא מנטלית, היא נגיד משפיעה, אתה מבין? אז מהבן הזה אפשר לבודד את זה. אז רגע, אז קודם כל אנחנו מבינים שהעייף זה תוצאה של מחשבה, גם של מחשבה. כן, את האפשרות שזה גם של מחשבה. אז בתחום של המחשבה אתה יכול לשנות את זה, אם אתה נגיד מרגיש עייף, אוקיי? אז מה זה עייף? עייף זה נגיד, לדוגמה להגיד, המאמץ שאני מוציא הוא גדול מהתועלת שאני חושב שאני אשיג, זה נקרא עייף. זה נכון. אבל אם נגיד אתה אומר, לא, אני יכול להשיג פה איזה תועלת מסוימת, אז אתה לא, אז ביחס על שהיא גדולה מהמאמץ שאתה חושב שתוציא, אז אתה לא עייף. אבל זה מתחיל בזה שתזכור שהעייף זה לא אובייקטיבי. עייף זה ביחס לאחוזים שאני יכול להפיק, כאילו, אני אחרי שתהיה איזה משימה, וכמה אני יכול... כל דבר שאתה חושב שהמאמץ שלו גדול מהתועלת שלו, אתה עייף, אתה באופן יחסי עייף ביחס לאותה מטרה. כל פעם שאתה חושב שיש לך משימה. נניח, אני צריך עכשיו לבנות בית. אני מרגיש עכשיו שזה מאוד עייף. אני מאוד עייף עבור זה. אבל אם אומר לך שהבית הזה, אם תבנה אותו, הוא לא יודע מה. לא, אני צריך לעבוד יותר בחיים. כן, אז אתה לא עייף. אני אמצא את ה... רגע, זאת אומרת שקודם כל העייף הוא לא אובייקטיבי. לא. יש עייף שהוא אובייקטיבית עייף, אבל בדרך כלל כשבנם עייף אובייקטיבית, הוא גם אין לו את השאלה הזאת, עייף, לא עייף, כן עייף. אני יכולה להרגיש עייף. זה... כן, אדם שהוא עייף אובייקטיבית, הוא רץ והוא ייפול בריצה. הוא ייפול, ייפול תוך ידי ריצה, הוא לא יכול לרוץ. אין לו גם את האפשרות להתחיל לרוץ. אין שום מאמץ. כן, אין כוח, נגמר הכוח, זה עייף שם. גם הוא רוצה, גם מאיימים עליו עם אקדח, הוא לא יכול. טוב, זה... עכשיו, נשים לב, רגע, נשים לב משהו מסוים. יש, אתה שואל את עצמך, האם אני עייף או לא עייף? זו שאלה אחת. אבל לפני השאלה הזאת, עצם מה שאתה מבין שעייף זה לא בהכרח רק פיזי, זה עצמו גורם לך להיות פחות עייף. אחד, זה, נגיד אתה חושב שאתה עייף, מי אמר שאני עייף? אולי אני לא עייף, אולי אני כן עייף, אוקיי? כמה אני עייף? למה אני עייף? אבל עצם ההבנה עצמה שעייף זה לא עובדה, זה לא, יש לי חמש אצבעות. יש לי חמש אצבעות, זה יותר בטוח מזה שאני עייף. כיף זה כבר תלוי במה, תלוי במי, תלוי כמה, תלוי למה. עצם ההבנה עצמה היא גורמת לך להיות פחות עייף. כי אתה אומר, אז מה, אולי עכשיו אני עייף כי אני מצב תודעתי מסוים, אני אכנס למצב תודעתי אחר, אני לא עייף. נכון. זה מאוד מזכיר לי את מה שדיברנו מקודם. זה באמת תחומים. על זה שרודפים אחריו, זה פחות, יותר בתחום הלא חושי, כי החושי באופן יחסי, דוגמה, חמש אצבעות אני רואה, זה קצת יותר קשה לשנות שיהיה לי שבע אצבעות מאשר לשנות את המחקבות. כן, זה נכון בהרבה זה. כמו נגל התורף. מה אתה אומר? הבנו את הנקודה הזאת? כן, מה אתה רוצה להגיד? אני הייתי רוצה לדעת איך, מה אני יכול לעשות? נניח, אני מבין את זה. דרך אגב, אני רגע רוצה להגיד עוד משהו. רוב הסיכויים, שאם אדם שואל את עצמו אם אני עייף, זה אומר שהוא לא 100% עייף. למה? כי לשאול האם אני עייף, זה בעצם להיות מודע למה שקורה פה. לשאול האם אני עייף, זה בעצם להגיד רק אני מודע לעצמי כאן ועכשיו, לשאול האם אני עייף או לא. אבל בן אדם עייף, בדרך כלל הוא נרדם. מה קורה כשעייפים ב-100%? נרדמים. עכשיו, כשנרדמים, מה קורה? לא מודעים למה שקורה פה. ואת אם אתה שואל האם אני עייף, זה אומר שאתה מספיק מרוכז במה שקורה פה. אם אתה מובן מה שקורה פה, אתה לא מספיק עייף. כי אם אתה באמת עייף, אתה לא יכול לשאול האם המחשבה, אם אני עייף, היא שייכת ליקום הזה, היא לא שייכת בחלומות. כשאתה חולם חלום, אתה לא מרגיש עייף בתוך החלום, אתה לא עייף פה, כי אתה ישן כבר, אתה במשהו אחר. אולי שם אתה מרגיש עייף, אבל אתה לא פה. כן. זאת אומרת, אם אתה שואל האם אני עייף, זה אומר שאתה פה. אתה פה, אתה לא עייף. ברמה מסוים. יכול להיות עייף
הוא רק חושב שהוא עייף? אם אתה חושב בדעת שאולי אני עייף, כמה אני עייף? אני לא עייף, אני כן עייף, אפשר, אז אתה מאוד ערני. עוד פעם, זה באופן יחסי, מה שאומר, אחת מהאינדיקציות, האם אדם עייף או לא, זה עד כמה הוא גם ערני למה שמתרחש סביבו. וחלק מהשאלה, אם אני עייף, לא עייף, כן עייף, זה גם אינדיקציה, זה שאתה מודע מה קורה כאן. אני אומר עוד פעם, עייף באופן ספציפי, זה דבר שהרבה פעמים מנטלי. גם נגיד שלא יעשה כלום, נגיד עושה מדיטציה, הוא נרדם. איך הוא נרדם? מה הוא עושה? לא עושה כלום, איך הוא נרדם? כי הוא לא עושה כלום, אז הוא נרדם. אבל זה לא בגלל שהוא עייף פיזית. רגע, איזה מה עייף? הייתי רוצה להתייחס יותר לעייפות, לפחות חוויה של עייפות פיזית. שזה בעצם גם עייפות נפשית, נראה לי אותו דבר. איך אני יכול לתת לעצמי איזושהי דחיפה, טק, להניע את עצמי, להחליף עכשיו איזו פרספקטיבה על עייפות ולצאת מתוך העייפות? אז להבין למה אתה עייף. אני שואל למה אתה עייף, אתה צריך למצוא רצון שהוא מספיק חשוב עבורך כדי שיעיר אותך, זה הכל. לדוגמה, כמו שאתה אומר, אם יש שריפה, אתה תרוץ. אם אתה באמת עייף, גם בשריפה אתה לא תרוץ, אבל אם אתה, כן. אתה תרוץ יותר לאט, אבל אם אתה... קודם כל תכיר בכך שאתה לא רק עייף, תכיר בכך שעייף זה פירוש, זה חצי פירוש. אז באותו רגע בעצם, לנסות לדמיין... אני רוצה להגיד עוד דבר, בקטע של דמיון מודרך נגיד, אוקיי? לפעמים, בן אדם נגיד יכול לדמיין שהוא לא עייף, הוא עייף פיזית, והוא נגיד לא, אני לא עייף. הוא יעשה משהו, לא יצליח לו. למה? כי אובייקטיבית הוא היה עייף, אוקיי? ולכן, עכשיו, ולפעמים זה ידפוק אותו, לפעמים זה לא ידפוק אותו. כי יכול להיות, אם נגיד אתה תנסה לעשות משהו מסוכן, ואתה עייף, אז אתה תדפק, אוקיי? אבל מבית מסוים, מה שאתה יכול לעשות, זה נגיד אצלך לא נכון, לא עייף. המוח אומר עייף, תגיד לא נכון, לא עייף, בוא נלך לעשה את זה, אוקיי? ואז מה שקורה, שאם באמת היית עייף, אתה לא תוכל לעשות את זה. אם אתה לא באמת עייף, אז הנה עשית את זה. אם אתה מראש בא בגישה אני עייף, גם אם אתה יכול לעשות את זה, אתה לא תוכל לעשות את זה. אבל אני לא אומר תמיד לעשות את זה, כי לפעמים אם אתה לא יכול לעשות את זה, זה יהיה גרוע לגלות שאתה עייף אחרי שכבר התחלת לעשות את הפעולה ואתה לא יכול לסיים אותה נגיד, אוקיי? אבל נגיד לצנוח, לטפס על הר, לא יודע, בסדר, אם אתה עייף, אתה לא יכול, אתה נתקעת בדרך. אני אומר, אבל בגדול, אם אתה אומר לצליך, לא נכון, אני לא עייף, ואתה מתחיל את המשימה, תשקר, תגיד לא עייף. ואז יכול להיות באמת שתגלה שאתה לא עייף, או שאתה לא עייף כמו שחשבת, או שאתה לא עייף עד כדי שאתה לא יכול לבצע את המשימה, או שמעת אתה תהיה עייף, אתה לא תוכל לבצע את המשימה. מה אתה רוצה להגיד? אתה רואה שאני שואל, כאילו, ההסבר הוא, שאתה עייף, אתה לא תוכל לבצע את אובייקטיבית רק כבר במידות שונות, או שרק כל העייפות היא מנטלית, או שזה יש מורכב בשניים? אמרתי, מורכב בשניים, בשניים. בשניים זה מה? בסנטלי. תראה, שנינו... מה מערכת היחסים ביניהם, כאילו? לא יודע. מה זה מערכת היחסים? עובדתית, אם אתה לא תישן איקס ימים, אתה תהיה חייב לישון. נכון? הגוף חייב לישון. חייב לישון. גם יש שריפה, אתה לא תוכל לברוח. זה הממד האובייקטיבי? כן. זה לא סותר את זה שאנחנו גם יודעים שמה היה עייף גם מסיבות מנטליות. מה לעשות? זאת האמת. ולכן עייפות זה שני דברים. פעם זה ככה, פעם זה ככה. שאתה נרדם בלילה... השאלה של בודד את הדברים. כן. מי יכול לבודד? אתה. את עצמך. על ידי ניסיון בעצם, לא? על ידי שאתה איש אמת. מה אז אתה יודע, אני באמת עייף, אני לא עייף, למה אני עייף? אני באמת עייף, חצי עייף, לא עייף. מאיזה בית אני עייף? אם היה לי את זה ואת זה הייתי עייף, אם היה לי את זה ואת זה לא הייתי עייף, אז אני לא עייף ככה, אני כן עייף ככה. אתה יכול להרגיש את עצמך, אם אתה יודע למה, אתה מרגיש תחושה עייף, למה אני מרגיש עייף? כי אני חשק, כי אני מצב רוח, כי ככה, כי ככה, כי ככה, או כי פיזית קשה. רגע, העייפות הפיזית זה כאילו הגוף עצמו, כאילו? כן, כן, כן. המוגבלות של הגוף? כן. והפיזית זה מפני רצונית? נפשית, כן, נפשית, כן, כן. עכשיו, מפני רצונית, גם שם יש מנגנון אובייקטיבי של העייפות, שרצון פשוט מצומצם. לא, כי אתה יכול לשנות אותו. כי שם זה כאילו לא מחויב, שם זה, אתה יכול להגיד לא, אז אני ארצה משהו אחר. לא יודע, פתאום נגיד, אני אתפס להכיר נגיד, בדוגמה של איתה. נגיד שמפנה פיזית יש לי, אבל באמצע אני יכול, כאילו הרצון יגמר לי.
כאילו לא נגמל לי או כוח פיזי. בסדר, אבל זה תלוי בך, אבל זה תלוי בך, אדוני, אבל זה תלוי בך. אבל זה תלוי בך. אבל תלוי בי שיש את הרצון בלתי מוגבל. מה עכשיו, אתה עושה מניפולציה, אתה אומר, בוא נניח שהרצון של הבן אדם זה אין לו בחירה חופשית, אבל יש לו חצי בחירה חופשית, ואז מה יקרה אם הוא יגיד, יש לי בחירה חופשית לשלוט במחשבה שלי, אבל אני מבין שאולי אין לי בחירה חופשית, ואז הרצון שלי לא בשליטתי, נכון? מה ההיבט שיש לבן אדם בחירה חופשית? יש היבט שאין לו בחירה חופשית. מה ההיבט שאין לו בחירה חופשית? אין מה לדבר, אין מה לדבר. מה ההיבט שיש לו בחירה חופשית? אז תבחר מה אתה רוצה, שכנע את עצמך. לבית שאין לו בחירה חופשית, אין לו בחירה חופשית, זה מה יש. אתה מערבב פה, אתה אומר, מהבית מסוים בוא נתאחד איזשהו שואל, אני עייף, אני לא עייף, כאילו שיש לו בחירה. לבית אחר כן, אבל הרצון שלי לא בשליטתי. אובייקטיבית, אני עייף מנטלית. זה אומר שאתה לא רוצה ללחם בזה, אבל הוא לא יכול ללחם בזה, כמו להגיד, אין לו בחירה, אין לו בחירה, אין לו בחירה, אז מה, אין מה לדון. אם אתה אומר, אין לי בחירה חופשית, גם זה בסדר, גם להגיד, יש לי בחירה ואני לא רוצה לשנות את מה שאני חושב, אז אתה יכול להגיד, זה כמו להגיד, אין לי בחירה. אז אתה יכול להגיד, יש לי בחירה ואני רוצה להישאר עם מה שאני חושב, זה אותו דבר. אני אדבר מההיבט שיש בחירה חופשית. ואז אנחנו... עכשיו, מה יותר גרוע? עייפות מנטלית ועייפות פיזית? מה התשובה? שניהם גרועים באותה מידה. אם אינם לא משנה כמה רצון יהיה לו, אם הוא עייף פיזית, אין מה לעשות. פיזית, טכנית הוא לא יכול לעשות. בצד שני, לא משנה כמה כוח יהיה לו, אם הוא עייף נפשית, הוא גם לא יכול לעשות. יהיה לו את כל הכוח שבעולם פיזית, אבל הוא עייף נפשית, אין לו כוח את האצבע להזיז ימינה. אין לו כוח להתהפך מצד לצד, אין לו מרוב ייאוש, אין לו כוח בקושי לשאול, הוא לא שפי. אנשים בדיכאון לא יכולים לצאת ממיטה, אין לו כוח לשטוף את הכוס. נכון. אז רגע, אבל מה אתה להסביר כוח בפיזית? מה זה אין לו כוח? זה בסוף שקלול של שני פרמטרים, זה כאילו יש לך היבט של בחירה והיבט של אין בחירה. יש כאילו את חוקי הפיזיקה, יש את מה שקורה ויש את מה שאתה רוצה, יש את היבט שיש לך בחירה, יש את היבט שאין לך בחירה. כאילו גוף שלך, אתה חצי שולט בו, אתה חצי שולט בו, חצי לא שולט בו. אתה שולט בו, אבל אתה גם לא שולט בו, כי גם הוא שולט בך בבתים מסוימים. אז היבט שאתה לא שולט בו זה הפיזי, היבט שאתה שולט בו זה המנטלי. אז למה בן אדם שהוא בדיכאון קשה ש... כי אין לו חשק לכלום, אז למה שהוא יקום? הוא לא יכול, אין לו את ה... אין לו כוח. כן, אז אין לו גם את הכוח. ואם תקחי סוכרה ותעשי לו ככה, תראי שיהיה לו כוח. מה אם אין לו? אם תשאלו, ולמה אתה בדיכאון? כי? כי למה הוא בדיכאון? כי? למה אנשים בדיכאון? אותו אחד שהיה בדיכאון אמר אין לו כוח. למה אין לו כוח? כי הוא בדיכאון. למה הוא בדיכאון? שואלים אותו, למה אתה בדיכאון? כי? אין לי כוח. לא. הוא יכול להגיד, כי אין לי כוח. ומה? ולמה אין לך כוח? נראה לי. מראש. ולמה רע לך? כי פיתרו אותו לי. הנה, סידרנו לך פה עבודה. הנה, אשתך רוצה אותך על החדשה. הנה, יש לו כוח. איך חזר הכוח? איפה בא הכוח? בראש. זה גם לגיטימי להיות בדיכאון, אבל לפחות תבין שאתה פיזי יכול. אבל גם בדיכאון יש כמה רמות. יש דיכאון קל, יש כזה. יש 10 רמות. נכון. וברמה השלישית גם היא מתחלקת ל3 רמות. מה זה משנה עכשיו כמה רמות יש? כל מה שבאתי להגיד שגם בן אדם בדיכאון... בן אדם שהוא בדיכאון קשה, ואתה יכול להגיד לו עכשיו, הנה, הגרמת מפעל הפיס, הנה, עכשיו יש לך $1,000,000. תלוי למה הוא בדיכאון קשה, אם הוא בדיכאון קשה שאין לו כסף. תגיד לו, הגרמת מפעל הפיס, הוא אפשר קם, רוקד, שמח הכל. אוקיי, אבל אם אשתו לא רוצה אותו, אז גם $1,000,000 לא יעזור, נכון? תראי, אם בן אדם צריך $1,000,000, מיליון דולר אמריקאי, ואומרים לו, גרלת $1,000,000 עיראקי, גם זה לא יעזור לו, כי הוא לא צריך את זה, ברור, תלוי לפי מה שהוא צריך. לא, מה, זה לא יכול להפוך לו, להגיד, יאללה, טוב, אז אשתי זרקה אותי, אבל עכשיו יש לי $1,000,000, אני אמצא הרבה... יכול, שאלה למה בדיכאון מלכתחילה, אם הוא אמר, הוא חושב שהוא יישאר לבד.